הפרטי של ההסתדרות החדשה. הקיץ חברי מועדון ביחד בשבילך של ההסתדרות החדשה מרוויחים ונהנים יותר מהנחות והטבות ברשתות ביגוד, מזון, ספרים, הנעלה, דלק, בתי קולנוע ומסעדות, מאטרקציות קיץ לכל המשפחה ומההופעות הכי חמות. ביחד בשבילך מועדון הצרכנות החברתי של ההסתדרות החדשה. ההצטרפות חינם לחברי ההסתדרות החדשה, פרטים באתר ביחד בשבילך.